הייתי לבן, ואני פה בגלל שכל המסכן הוא אמריקאי זוד העברית, אולי זה יעבור מתישהו, אבל עד שזה יקרה אני יודע שאתם כולכם מבינים אנגלית, אבל בכל זאת אני קצת יעזור לו. בכל אופן הולך לראות פה כמה דברים מאוד מיוחדים ומעניינים ולהעביר כמה מסרים חשובים, אני בטוח שאתם מאוד תהנים כיוון שהוא הגיע מאוד מרחוק. קבלו אותו במחיאות כפיים, ג'ון. כבוד להיות פה היום לכם. אני גר בקליפורניה. הגעתי לפה אתמול בערב. וכבוד להיות איתכם היום. הייתי באזור הזה כבר כמה פעמים. דנמרק. הופעתי גם בדנמרק. לבית ספר, לא בפינה. דבר ראשון, אני רוצה לקרוא לספר טלפונים. אני צריך מתנדב. What's your name? Your name. How old are you? אנחנו צריכים לבדוק שהספר טלפונים אמיתי, שהוא לא חתוך או קבוע מראש, בכל שהוא אמיתי. אמיתי? בטח. אתה תספור מ-10 ל-0 במיקרופון וב-0 יקרא את הטלפון בספר. תעזרו לנו לספור. I have a frying pan. יש לי מחבת ביד. In 2007, I broke and set two Guinness World Records for this. שברתי שיאי גינס בכל מחבתות. My picture from the 2013 book. 2013? No, sorry, 2009. התמונה שלו היא בספר של 2009. עמוד 12. What's your name? How old are you? 13. Okay. So I want to make sure it's a real frying pan. I'm gonna hold on to it. But I'm gonna hold on to it. I was speaking at a school in America. I talked about the school in America. אתה תמיד לקח את המחבת, נהדיף את התורבות. מאז אני מחזיק אותו. אתה תספור מ-10 ל-0? ואז ג'וני יבוא את מחבת כמו לאפה. תעשו לנו! Take care!
say it one more time? Yeah. Okay, you come stand right here. What's your name? Aviv. What's your name? Mayan. Okay, Mayan. Okay. Mayan. Aviv. You. על שתי בנות האלה יחזיקו חזק את המועד בשתי ידיים. מה שיקרה, עוד מעט אני אקפל את מות הברזל הזה באמצע. אבל אני אוכיח שזה מות אמיתי. אני אקח את שתי הבנות האלה, אני ארים אותן באוויר, ואני אסתכל. תחזיקו חזק, אל תסתכלי מעצם מעצם. רגע. עשיתי את זה באמריקה, הרמתי שתי בנות באוויר, הן היו בנות 13, הרמתי אותן באוויר, סובבתי אותן, כמו מאוורר. אחת הבנות הלכה באמצע. אני אף פעם ככה כזה, הראש שלה פגע במצפן, אבל זה בסדר. אני אצא, אני אצא את עוד. תעזרו לה. 17 today. Happy birthday. That's awesome. יכול להיות שראיתם דברים כאלה בטלוויזיה? אנשים יקמתו מאוד ברזל כזה על הצוואר. בתחרות האיש הכי חזק. אני לא אעשה את זה. אני מלמד את זה עם השיניים. אני יודע לראות את התגובות של האנשים. בנות פה, אתם מצחיקות. יש לי עוד דבר אחד לעשות. יש לי פה מחבט בייסבול. אני לא הולך לעשות את זה כרגע, אבל אני לא יודע. עוד רגע. אני כן רוצה להגיד את כל הנזקים שעשיתי זה יישאר בבית ספר, ספר טלפונים, המחבט, מות הברזל והמחבט. אם תרצו לבדוק את זה אחרי זה, זה אמיתי. אני תמיד משאיר את זה לבית ספר בסוף פעם. אני רק רוצה לך זמן קצר עם יפן שלכם עכשיו, להגיד לכם משהו אחד מהיר. To never give up. אף פעם לא לוותר. I speak in schools all over the world. אני מספר את זה בכל העולם. And I always tell students to never give up. ותמיד אני אומר לתלמידים, אף פעם לא לוותר. There's a story about this little boy. יש סיפור על ילד אחד קטן. And he couldn't talk. שלא יכול לדבר. And everybody made fun of him. כולם צחקו עליו. When he was 6 years old. בגיל 6. He was sitting at his desk in school. וישב ליד השולחן בכיתה. And a teacher walks in. ניגשה אליו מורה. In front of everybody. ומול כולם. He picked
הרימה אותו, לקחה אותו לך המסדרון, ושמה אותו בכיתה של הילדים הצרכים המיוחדים. כולם היו באים לילד הזה. גרמו לו לאכול לבד בהפסקות. תלמידים היו זורקים על הדברים. ההורים שלו עברו גירושים מאוד קשים. יום אחד בגיל 9, ושם מחוץ לבית הספר, כל בוקר הוא ראה את הילדים משחקים. שיחקו תופסת. הוא תמיד רצה לשחק איתם, אבל אף פעם לא הזמין אותו לשחק חוץ מהבוקר הזה. בערך 25 בנים ניגשו עד אליו והזמין אותו לשחק איתם. הוא לא נעמד על הרגליים, הילד הקטן הזה ממש קופץ על הרגליים. מעולם אף פעם לא הזמין אותו כאן לשחק. האמת היא שכשהוא מספר את הסיפור הזה הוא אומר שזה היה אחד הימים הכי טובים בחיים.